הפועל ירושלים, רצף הפסדים ראשון שלה בליגה מאז שפתחה את העונה במאזן 0-2, אם אתם זוכרים, בסגל החסר ההוא. כאמור, הפסדים בצפון, משחק שהיא לא תרצה לזכור. גם בקריית אתא, קצת פחות בחיפה, אבל עדיין שני הפסדים. נס ציונה, רצף הפסדים הכי ארוך של העונה, 4 משחקים. הפסידה לאחרונה בבית, לבני הרצליה. אבל עכשיו, משחק חדש, יום חדש. שלושת השופטים הם עופר מנאי, גיא שמואלי וניר קרן. הכדור הראשון במשחק הזה הוא כדור לבן, כדור נס ציונה. קין, לבן משה. בדרך כלל שחקן שאוהב יותר לזרוק ממרחק מאשר לחדור. צוף בן משה יודע לזרוק ממרחק. ואחרי 4 מ-4 מחוץ לקשת במשחק שעבר, כבר מחטיא הראשונה שלו. קינג אמרנו אוהב לזרוק מרחוק. גם זה לא נכנס. כדור נופל בידיים של ספידיס. אני מניח שנראה לא מעט פלשות מהכיוון של נס ציונה, גם כי ירושלים רגישה לשלשות, כמו שראינו במשחק בחיפה שלשום, וגם כי גם וייטד נמצא בכושר כליאה מצוין בחוץ לקשת. אתה שידרת את המשחק של הפועל חיפה מול ירושלים, ברוממה, עד כמה ירושלים הייתה צריכה את הפוינט גארד הזה, את הספידי סמית הזה. אני אמרתי במהלך המשחק שספידי סמית זה הקלטת שהסוכן שלו ישלח להפועל ירושלים. ככה אתם נראים בלעדיי. הנה נקודות ראשונות, קינג עושה אותן מתחת הסל, סופג גם את העבירה וילך לקו העונשין. שחקן שלא פתח את העונה עם הקבוצה הזאת, אבל השתלב יפה. מנצל פה את יתרון הגודל, בסך הכל לנס ציונה יש קו אחורי בהרכב הזה, קו אחורי די גדול, מול ספידי סמית, וכשאור קורנליוס עסוק עם שחקנים אחרים. והם מנצים את זה לקצת כדורסל הפוך, מורידים גם מתחת לסל. אחוזים נהדרים מכל הטווחים לבחור הזה. 60% ל-2 שזה יופי, 43% מחוץ לקשת שזה על הכיף כיפק, ומקו העונשין 87, מייצר כמעט 13 נקודות בממוצע למשחק. הוא משחק רק את חצי מכמות המשחקים של הקבוצה עד עכשיו מתחילת העונה. אחלה. 3-0, נס ציונה. וזהו ליבי רנדולף. לא פתח בחמישייה מול חיפה, אבל כשנכנס מיד הגיב בשתי שלשות. זהו קורנליוס. 6 להתקפה של ירושלים. עכשיו כבר פחות. עכשיו צריך לחשוב את הבעת, שצ'אצ'ווילי צריך להסתובב ולזרוק, כי זה סוף שעון. שורק בזמן, בלי נקודות. קריס ג'ונסון שם. חף על ידי ניאנסיר, השופטים אומרים, שחקו, שחקו. וייטד, 1.5 מטר מחוץ לקשת. נס ציונה פותחת עם 0 מ-3. כן, אבל שני ריבאונדים בהתקפה שהם שניהם ריבאונדים שקפצו על הפרקט. בינתיים ירושלים עוד טיפה ישנה פה. כן, קריס ג'ונסון למשל פותח בחמישייה, מה שלא קורה בדרך כלל, זה הכוח של קנצוריס מהספסל. קנצוריס מסמן משהו לסכני החמישייה בעניין ההגנה שלהם. ושם את שר ההגנה שלו מהרגע הראשון על הפרקט. כן, כי אנחנו יודעים שבטח בעידן של קנצוריס מחציות ראשונות, אלה מחציות לא טובות של הפועל ירושלים הגנתית, אחרי זה הם עושים תיקונים, ברוב המקרים גם מנצחים, מה שלא עבד בשבוע החולף, והנה שלשה ראשונה במשחק, הולכת לנס ציונה מהידיים של וייטד. שעד עכשיו מחמש הזריקות שלה, 4 היו מחוץ לקשר. חוסר תאום שם, בין ליבי רנדולף וקריס ג'ונסון. ברגע שהכדור יוצא מעט של ספידי סמית, זו בעיה מפנית, זה לא רק במשחקים שספידי סמית לא משחק. ברגע שהכדור יוצא לו מהיד, רמת ניהול המשחק בירושלים יורדת פלאי. וייטד מקבל את הטיפול של קורנליוס, רוצה לנער אותו מעליו, משתמש בסגל. סיאל צ'אצ'ה למטה, כן. שאומר, הלכתי לכדור, נגעתי גם בכדור, אבל השופט אומר לו, שמואלי, נשענת, רחבת, זה לא חוקי. תקופה פחות טובה לצ'אצ'שווילי, 4 משחקים האחרונים יחד, קלה 11 נקודות, לא מוצא את עצמו, וכשמפקידים אותו על שחקן יותר פיזי ממנו, הוא כבר עם שתי עבירות בעד. שמע, בעל המשבצת של סגב, עד עכשיו בירושלים, לא בטוח שמרוצים מה... ובעוד סגב, בורח בנס ציונה. בדיוק. וייטד, סוף שעון. ירים את הזריקה, אנחנו יודעים שזה יקרה. 1.5 מטר מחוץ לקשת. וייטד, שתי שלשות. אמרתי לך, 10 מ-18 האחרונות, מרגיש חם מאוד, וזה מייצר
קו אחורי מאוד קטלני לנס ציונה. 9-0 מהדהד פה, אחרי כמעט 3 דקות של כדורסל לאורחת. סמידי סמית, ג'ונסון נועל שם, רוצה שם, זה הולך לוויליאמס, אבל לפני כן עבירה על קריס בתוך הצבע של צוף בן משה. שמבזבזת בסך הכל הגנה מאוד טובה של קינג. עד עכשיו קינג היה זה שבאוז רחוק מהסל עוצר את ההתקפות של ירושלים. קצת מנומנם פה הקהל ביחס לשעה המאוחרת הזו. אלה הקהל, השחקנים. בדיוק, זה מעיב גם על היכולת של השחקנים לייצר נקודות. כרגע אין לה אפילו אחת כזו, אולי עכשיו מחוץ לקשת. סמידי סמית. תמיד מגיע, אתה יודע, באיזה צוף עיתים, עם איזושהי שלשה מבחד. בשביל ככה לפתוח דקות טובות חדשות אולי של הפועל ירושלים, ונמשך גם לקריס ג'ונסון שחוסם, ששועד, שמקבל כדור רע מאוד, אבל יש בדרך מגיעה לבנה. סמידי סמית אומר לנירו קרן, איך אתה שורק ככה? אתה חייב לשבת! בוא ננסה לראות אם הייתה פה נגיעה של יד לבנה. אי אפשר לראות, אבל מה יש לך לדבר עם השופט? השופט לא הולך לשנות את ההחלטה שלו. אתה רוצה, דבר עם המאמן שלך, למרות שכאן צוריס לא עמד לקחת צ'אלנג' שתי דקות בתוך המשחק. קורנליוס כועס, לא יודע אם על מהלכים של הקבוצה שלו או על החילוף, כי זוסמן נכנס למקומו. כנראה כי זוסמן צריך גודל. אמרתי לך את זה קודם, היה יתרון הגודל בקו האחורי, היה של נס ציונה, זוסמן אמור לנסות לסדר את זה מול וייטד. זהו, שווייטד 6 נקודות, צוף בן משה אין לו אפילו אחת במהלך הזה, בירושלים. מתחילה להתעורר עכשיו. כן, זה חילוף טוב. קצוריס מבין את הבעיה שהייתה לו, שווייטד בעצם גם הם שמרו עליו, בגלל יתרון הגודל היה לו קו נקי לסל. מכניס את זוסמן בשביל לסגור את זה. קריס ג'ונסון? זהו, רנדול. כדור הולך לזוסמן, עושה את הטיית הכלייה, משאיר כדור לג'קורי, קצת תקוע, ובא מישהו ולוקח לו, ולמישהו הזה קוראים סגב. הולקינס, במקום וייטד על הפרקט, משאיר למיינסי שמחפש נקודות ראשונות בכוח הכוח, מעדיף את סגב שמחתיא ממטר וחצי, ריבאון וויליאמס. 9-3, בפתיחת המשחק. פתיחה הכי מוקצת שראינו בחיים. קריס ג'ונסון מהפינה! אין מה להוסיף. אין מה להוסיף. יש לרשום ולרדת להגנה. קריס ג'ונסון מהפינה, יש לו איזה עוד הפינה פחות קריס ג'ונסון. היא רשומה אצלו בטאבו, זאת היא רק ב... יש הערת הזרה עליה. סגב, נחסם שם, זהו בן משה, מחתי! אבל סגב בא לתקן. עד עכשיו כל האסל בצד של נס ציונה. 11-6, 4 שלשות כבר לשתי הקבוצות. אולי זו החמישית, רנדולף. אין אין אאוט אין אאוט. אוקיי, ומהר, באחד על אחד מול סמידי סמית, לוקח אותו עד הטבעת. וג'קורי וויליאמס מוודא שלא יהיה פה סל. אומר שמואלי, הכדור היה בעלייה, צודק. אבל נס ציונה, אם היא מצליחה לייצר במעבר, מצב שבו גארצ'לה נמצא על ספידי סמית, זה מה שהיא צריכה לעשות, לקחת את הכדור מהר לסל. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. זקוקים להלוואה? בנק יהב מציע הלוואות עד 120,000 שקלים בהחזרים חודשיים נוחים. בנק יהב. אם זה השעון שלך, זאת הוודקה שלך. Legend of Kremlin. Create your own legend. מהפכת המחירים של עלם. עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות. רואים את המשחק, מזמינים וואו. אחת עשרה שש, אחרי 5 דקות וקצת של כדורסל בארנה, לדעתי כל מי שצריך היה להגיע לכאן כבר הגיע. אנחנו ננסה לתת לכם מאוחר יותר ככה כמות של צופים, יש פה כמה אלפים טובים. נס ציונה, קבוצה שמגיעה הרבה מאוד לקו, שנייה בליגה אחרי הפועל תל אביב, אתה מבין למה. גם גארדים אגרסיביים, גם הליכה אגרסיבית לרבעות התקפה. מספרי זריקות עונשין זה לא דבר שתמיד שמים אליו לב, אבל בסוף
3-4 נקודות אקסטרה משם יכולות לאחר לך משחק. שלוש עשרה שש, שבע הפרש ללבנים, ספידי סמית, ספידי סמית. נס ציונה עם הגנה אזורית של נדמני שהייתה צריכה להתחלף לאישית, כי בגלל זה מישהו יפנה גב לספידי סמית. ובינתיים כל מה שיש לירושלים זה ספידי סמית זורק משמונה מטר. שתי שלשות גם לספידי סמית? בכלל יש לנו פה ריבוי שלשות ברבע הזה, אנחנו עם חמש שלשות בחמש דקות לשתי הקבוצות. כן, רוצה עוד אחת. זאת בחוץ, וויליאמס מעל כולם, לוקח את הכדור הזה. מוציא קדימה את האדומים, עם ספידי, עם רנדוף. קצת ברח לו, אבל יצא לו מההזיטיישן הזה איזושהי תנועה קדימה, ושמו עליו יד והוא נדחף. כל ירושלים היא הקבוצה היחידה שמחזיקה במאזן ביתי מושלם העונה בליגה, היחידה למעשה שלא הפסידה, עם ארבעה ניצחונות ללא הפסדים. נס ציונה, 50% הצלחה, גם במשחקי הבית וגם במשחקי החוץ. סופר משה שיורד עכשיו, נפצע בהפסד לירושלים בסיבוב שעבר, ב-77-74 של ירושלים, עם אותה שלשת ניצחון של ליבי רנדולף, אותו סיידסטפ כזה לשלוש. וצופר משה רחוק שלשה או שלוש נקודות מ-1,000 בקריירה בליגת ווינרסל, סחטן. שעוד נפצע במשחק ההוא קרביץ' שלא חזר מאז, והיה איזה דיבור שאולי יחזור היום אבל כנראה לא, והוא מאוד מאוד חסר לנס ציונה. מאז שקרביץ' נפצע היא הפסידה את כל המשחקים. Let's go speedy! Let's go speedy! שש נקודות לסמית, רימונד אחד, אסיסט אחד, הכדור אצלו. קינג יורד נמוך לשמור עליו, הוא מוצא את רנדולף בחצי מרחק, עושה את ההטעיה, מחפש את הזריקה, לא יכול. ספידי סמית צריך להרים, כי זה סוף שעון, מרים! בחוץ, כדור חוזר סגב, מלך הריבאונדים של הליגה זה איתי סגב. לוקח עכשיו עוד אחד כזה, יש לו כבר ארבעה. הולקינס? מול קריס ג'ונסון. משתמש במיינסי לקבל את וויליאמס בחילוף, לא טענו גדול, אבל מגיע לסל. וויליאמס שולח אותו לקו. אתה רואה שבקבע הזה של ירושלים, עם לא ספידי סמית, שחקנים יכולים לעשות חילופים, השחקנים אחרים יכולים לעשות חילופים די בקלות, כי יש להם מאצ'אפ, ובסופו של דבר הולקינס מוציא מזה בכוח, חברה מוויליאמס, אבל נס ציונה קצת מתקשה מרגע שזוסמן נכנס להגנה. מה אני להגיד שלום וערב טוב לשני בלט, על הקווים, יש לך עדכון, בין היתר גם על קרביץ', אנחנו איתך. נכון, גיל ואופר, אז אופר, שאלת לגבי יאיר קרביץ', אז לפני המשחק שוחחתי עם הצוות המקצועי לגביו, אז נכון שהוא כרגע פצוע, אבל הוא כן חזר כבר להתאמן, הוא מרגיש הרבה יותר טוב, וצפוי כבר לחזור ביום שבת למשחק מול רמת גן. הוא אתמול קיים אימון ללא מגע, אבל הוא כבר נראה הרבה יותר טוב, וביום שבת אנחנו כבר כנראה נראה אותו על המגרש. ולא רגע אחד מוקדם מדי מבחינת נס ציונה. תודה שאני. 15-9, שלוש דקות וחצי לסיום הרבע הראשון. עדיין השליטה היא של נס ציונה. ירושלים עם שלוש שלשות עד עכשיו, שמרכיבות את 9 הנקודות שלה. איך המסתתית ההתקפה של ירושלים. זוסמן. אולי סל ראשון לשתיים עם הידיים של וויליאמס, לא בניסיון הראשון, בשני אין לו בכלל, ווייטד על הריבאונד רץ קדימה, תראה את ניאסי כבר בתוך הצבע, והולך לקינג, צעדים לדעתי. כן. אבל הולך אל הקו, לא בטוח שלא היו פה צעדים, לא בטוח. חליטו אתם. זה קצת מורחב. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. קטרפילר, הנעליים, גו בולדלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. מכינות קדם אקדמיות בדיוק מה שרציתם כדי להיות רלוונטיים. המכללה האקדמית כנרת. עמנואל השקעות נדלן, הבית שלך להשקעות בפורטוגל. כוכבית 8893. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'ו דלק. שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. ידע שבוע חמישיות, אבל דווקא בזה מצטברים רגעי, ראינו אותך מופלאים בשלגור של אלף. בין השאר, ספידי סמית עכשיו, השפט הזהיר אותו שהוא יקבל טכנית אם הוא ימשיך לדבר איתו. אז הוא הלך לאלעד חסין ודיבר איתו. היה חייב לדבר, היה חייב לפרוק את זה.
יפה. שמונה הפרש. נס ציונה בשקט הולכת לקו, קולעת משם כבר שבע פעמים, הנה ההסבר. אומר לו, אני לא, אין לי משרוקית, אני לא קובע כלום. אני גם לא אתן לך טכנית, אז עזוב. סמית, ברינטון למר נכנס. בלייזר, גם הוא נגיעה ראשונה, וויליאמס משם, מטעה שניים, לא מצליח להנזיל. וואו! נסיונה רצה, תראה את קיט. משווה על הכדור, רוצה שלשה, הוא פנוי! דווקא את זאת הוא מחתים, מאבק על הריבאונד, סגב גבוה מכולם, משאיר דיש לא מספיק טוב. הלך הכדור. אבל נסיונה נוגעת בכל כדור, גם בצד אחד של המגרש, אתה רואה את תופפות סביב ג'קורי וויליאמס, שכבר פעם שנייה לא מצליח לשים את הכדור למרות שהוא מקבל אותו בתוך הצבע, ובצד שני איתי סגב לוקח ריבאונדים ששייכים למישהו אחר, לא מוותר על אף כדור. ברינטון למר. וייטד סוגר עליו, זה הולך לספידי סמית. יופי לוויליאמס, עבירה של מיינסי, שלח כדור, ומיינסי, עבירה ראשונה. אוקיי. שתי עבירות לצ'אשווילי, דרך אגב, אם תהיתם למה הוא על הססל, ירד הססל די מהר, זו הסיבה. תשעה ריבאונדים היו עד עכשיו מתחת ומעל לסל של ירושלים, חמישה מהם לקחה נס ציונה. וכשזה קורה, לא פלא שהיא מובילה. ג'רום מיינסי הוא הקלה השני בטבעו בנס ציונה, הערב בלי נקודה. והנה השתיים הראשונות של ג'קורי, שוב המסירה נהדרת של ספידי סמית. מתחיל מתנועת הרוחב הזאת של ספידי סמית, שנס ציונה כבר צריכה להתחיל לקרוא אותה ולעצור אותה, כי כשמו כן הוא יגיע יותר מהר מכל שחקן אחר. רנדולף תכף ייכנס שוב אצל קנצוריס. טיים וייטד נותן לשניות לתקתק לאחור, וזה משאיר לו רק חמש להתקפה עכשיו. מול בלייזר, סיידסטפ להרים שלשה קשה, אין קשה היום! נותן את המבט לחבר'ה שלו מהספסל, יש לו כבר שלוש כאלה מחוץ לקשת. תשע הפרש. ברינטון למר. עבירה, וייטד. אוהבים את זה בנס ציונה, את הקשיחות, את חוסר הוויתור, או ההתפשרות, או לתת זריקה פנויה. חסין יצטרך להחליט מתי הוא מתחיל להחליף, מפני שהחמישייה הזאת שרצה טוב, היא בפלוס תשע, שיחקה את כל שמונה וחצי הדקות, אתה בסופו של דבר תצטרך מתישהו להתחיל להגיע לספסל. כן, החליף קצת את בן משה קצת נח, ומיינסי נח עכשיו, אבל כן, שלושה שחקנים פה נותנים הכל, גם הגנה, גם התקפה, זה שווה להם תשע הפרש. גם אחרי הזריקה הזאת של רנדולף. רבע התקפי רע של ירושלים, בצד השני קינג. טופנסי. פלייזר חיכה שם יומיים לפני המהלך. אוהב את זה, בלייזר. יודע את המלאכה. זה מקצוע. קצב מצוין. מראה את הידיים למעלה. עוד בלייזר בתקופה טובה. אדם קונה את המקום שלו בהרכב. עם הגנה, גם עם יעד יותר מדויקת משל האחרים, יותר מ-40% משלוש, ובתקופה שיובל זוסמן לא מוצא את הטבעת, בלייזר קונה דקות. נכנסים תכף לדקה האחרונה של רבע בשליטה נס ציונאית. עכשיו הולכים לקו בירושלים. אין עבירות לתת, וסגב צריך היה לדעת. זו עבירה שלא עושים, לא בשלב הזה, לא כל כך רחוק מהסל, ולא כשאתה אובר דה לימיט. כן, לא רק בגלל שזה נותן שתי זריקות לקבוצה שמתקשה לעשות נקודה, אלא גם מפני שעבירות של הגבוהים של מיינסי ושל סגב הן עבירות בעייתיות מבחינת נס ציונה. אחת הטכניקות, אם לא ה, של ג'קורי וויליאמס בקו העונשין. בכל משחק שאני משדר אותו, אני תוהה מי המאמן הראשון שאמר לו ככה, זה בסדר, ככה תזרום. ומי השני והשלישי והרביעי, שחיו עם זה בשלום. זה עוד יותר גרוע. 42% ליופי הזה, אבל הנה, עכשיו 50. ועדיין שמונה הפרש, שאתה יודע מה, שמרגיש אפילו יותר לנס ציונה. הנה וייטד מול למר, גם לאדומים אין עבירות לתת, וייטד גדול, חזק גבוה מלמר, יוצא לו חלש, הפייד אווי, וזו עבירה של סגב, ותהיינה כאן זריקות בצד השני.
שוב סגל עם עבירה שנייה לא חכמה. זה מה שקורה עם צ'יפ פאול כמו שהוא עשה קודם. עכשיו זה פאול, אתה יודע, שהוא ממש אפילו ניסה להימנע ממנו, הוא בסופו של דבר נאבק על הכדור, אבל הדברים האלה מצטברים. זוסמן מן הקו, זה משהו שהוא קצת יותר איכותי, אחוזית. תשובה קלילה ליובל זוסמן בהתקפה. 4-20 האחרונות ל-3, 4-18 האחרונות ל-2. הוא צריך למצוא איזה דרך לחלץ את עצמו מזה, מפני שהערך שלו לירושלים הוא גדול. קינג יורד לספסל עם האפרו הפחוס הזה. לא יודע איך לקרוא לזה. גוהץ. כן, אבל 5 נקודות. עובד יפה. זוסמן מקטין מן הקו ל-7, יכול להקטין גם ל-6 את הפיגור הירושלמי. שאלה אם אלעד חסיד כן, לדעתי מסמן 2 for 1 לחבורה שלו. יש לנו מספיק זמן לטוב. שם שניות זה... 2 for 1, בין אם אתה רוצה ובין אם לא. לא, אתה לא יכול אבל, אתה יודע, למשוך את השעון עד הסוף. בטח לא בהתקפה זו, אוקיס. משה, הולך חזק. יפה, אתה עשה לי מלוח. משאיר עוד 6 שניות ל-2 for 1 הזה, וזה מספיק. וניחש את ההתרומות של ג'קובי וויליאמס להשתמש בלוח בשביל להקוף. למר. ריסקרין מזוסמן, משאיר את זה לוויליאמס, 3 עליו, עכשיו זה כבר סוף שעון. למר, 2 רחוק, 2 נוזל. גם להנזיל זה מקצוע. 4 שניות לווייטלד, 3 שניות, הוא יזרוק 3 ממרחק. הנה, 3 ממרחק! בחוץ. יש מזל לירושלים, כי למר הגיב באיחור, למרות שהיה ברור שהוא צריך לזרוק, אבל בסך הכל רבע טוב. בנס ציונה, ירושלים בעיקר תתנחם בהפרש, שהוא מינימלי יחסית לאיך שהיא שיחקה. כן, 6 בסך הכל. רבע ראשון מאחורי. הראשון שמנצח זוכה בפרס. עידן. סוואג, מה שנקרא. שחקן מאוד מוכשר, אחת הגנבות של הליגה. אוניברסיטת סיטון הול. שחק עונה וקצת בברוקלין נטס. לפני שעבר לקובן, לקזחסטן, מונטנגרו בשקטש. עונה שעברה פתח בלודוויגסבורג הגרמנית וסיים בשקטש. אני מרגיש לא רע גם. במדב החדשים, הנס ציונאים. 6-0. כך מתחיל הרבע השני לטובת החבר'ה בלבן. הנה רנדולף, זה לא נקודה עד עכשיו. גם לבלייזר עוד נקודות, אולי עכשיו בדרך ל-2 ראשונות. זה מאבק שם תחת הסל, יש עבירה על וויליאמס של מיינסי, וזו שנייה של ג'רום. 2 למיינסי ו-2 לסגל. הוא צריך להיזהר עכשיו. קריס ג'ונסון הוא, אתה יודע, מהראשונים והבולטים בליגה שלנו, בתנועה הזאת של שחקן רחוק, בין אם הוא בא מהפינה או ממקום אחר, ריבאונד ההתקפה, וזה, אתה יודע, לא תמיד מוצאים דרך לפתור את זה, ומי שמנסה לשים גוף, הרבה פעמים מסתכן בפאול. ליבאי רנדולף. וויליאמס חוסם, מתגלגל, מקבל, כדרור אחד, שניים, עולה עם יד שמאל טובה, זה הטפח שלו. ומיינסי גם נזהר עכשיו, זה שוב, מחיר העבירות האלה. אולקינס. נופק משהו אולקינס עד עכשיו. 4 נקודות, כולן הגיעו מקו העונשין. ווייטד. מול למר, שוב סוף שעון. מיינסי צריך לזרוק, יוצא לו. אני וחלש, הוא לא בעניינים, וזה קריטי מבחינת נס ציונה. אבל עכשיו באה לידי ביטוי הבעיה של סגב. אתה יודע, לכאורה, אתה נותן לו איזה דקה-שתיים לנוח, איזה ליטוף על הראש, שאנחנו רואים את הסל הזה של ג'קורי וויליאמס שמיינסי לא שומר, אבל בגלל שתי העבירות המוקדמות של סגב, אתה לא יכול לעשות את זה עכשיו. שוב וויליאמס, משאיר את זה למר, חוסם, מתגלגל. והולכים עליו, מיד הולכים. הוא גם לא מקבל עזרה. הוא בחור חזק. וקשוח, והנה פסק זמן שבו עזרה של... הוא לא יכול לשמור עכשיו מיינסי. הוא לא יכול לשמור אף אחד. ממילא קשה לג'קורי לשמור את וויליאמס שהוא חזק ושמאלי. תחבר את שני אלה אם לא הבאת עזרה, קיבלת 2. וויליאמס אומר, מפוצצים אותי ומרביצים לי, תשרקו, פה. אף אחד לא נוגע בו, בצל הבא. אתה השחקן החזק, אף אחד לא מרחם עליו. שמע, הוא לא פחות חזק מכל אחד אחר בליגה שלנו. נהר לוויליאמס. 2-0.
לפה, קדימה, מתמודד ראשון, מוכן, אין זמן, אין זמן, קדימה, תל הדרך, האם הוא יעשה את זה? כמעט, מתמודד שני, על איתי, כמעט, שלישי, והוא רחוק, רבי, יפה, לא, חמישי, קדימה, וואו, שישי, ואחרון חביב, הוא אמר לי שהוא קולע. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. חדש, הסדרה הישראלית של קפסולות קפה אליט. מי שטעם, יודע. הבוקסים האישיים של פייבוקס. שולטים בהוצאות, מרוויחים 3% ריבית ומשלמים ישירות מהבוקס. פייבוקס. תגידו הלו לצ'רי FX-EV החדשה. סוף סוף חשמלית להתאהב בה. ביקשו שאסביר בשש שניות למה לעזוב סוכן ולעבור לביטוח ישיר. אפשר בשנייה. יותר ביטוח בפחות כסף. רואים את המשחק? מזמינים וולט. מתחילה... מה זה מתחילה? החפירה חזרה לעניינים ממינוס 9 מחד הפועל ירושלים בעיצומה. אבל ידיים בפיגור, נס ציונה רוצה להגדיל יתרון של 2 עכשיו עם וייטד. יופי לקינג! וקינג לא מתפרפר. ככה חוזרים מפסק זמן, עם תרגיל מסודר. וזהו ג'קורי וויליאמס, הולך ליד החזקה שלו, אבל הכדור מתגלגל החוצה, קינג על הריבאונד, שולח את מיינסי, בורח לו. לא בעניינים, ג'רום, מיינסי. ונתחסין צועק על קינג, למה אתה מוסר לו את הכדור. העביר את הקבוצה שלו ל-25 להגנה, השאיר אותה בעצם, אזורית שמתחלפת לאישית. אבל החליט, עכשיו הוא מחליט שהוא לא יכול יותר לקחת צ'אנס עם מיינסי. איתי סגב ינסה לשמור על ג'קורי וויליאמס. כן, קצת מחליף גרביים גרב בגרב, שתי עבירות עם שתי עבירות. אבל אוקיי, גם דרך לשנות קצת... עניין ומומנטום, הנה רנדול. גלייזר, למער, ל3. לא טוב, עורב שם זוסמן, מקבל חזרה, וזוסמן ל3. גם זה לא נכנס, וזה כבר סגל. הולקינס. רנדול פעליו. שתי דקות וקצת בתוך הרבע השני. 24-20, נס ציונה. יותר מדי שחקנים בירושלים, בכושר קליעה לא טוב משלום. אז נכנסים עכשיו סמית סמית וקריס ג'ונסון, שהם כן, כי מול ההגנה הזאת של נס ציונה יש הרבה מאוד הזדמנויות לשלשות, רק שיובל זוסמן כרגע לא בעניינים שם. וויליאמס גם הוא יורד לנוח אצל קנצוריס וחוזר צ'אצ'שווילי, אפרופו שתי עבירות. אז גם הוא עם 2 ורודף עכשיו אחרי הולקינס קינג, מעדיף את לוינסון. לא מדויק. קינג עכשיו הפוסט-אפ על ספידי סמית. יופי של משחק לג'ורג' קינג. 9 נקודות יש לו עד עכשיו. שש הפרש. שוב, לנס ציון. רנדולף, חופשי מהפינה, מקפיץ את האיש שלו. גם הוא לא מוצא את הסטרוק היום. הגיעה האחרונה של השבילי. רך בגישה לכדור, צ'אצ'ה. הייתה לו פוזיציה שם על תומר לוינסון, אבל הוא בא לכדור רך, ולוינסון הצליח להוציא ממנו. 0 נקודות ליבאי רנדולף, 0 מ-3. היה מאוד אנמי גם נגד חיפה. סגב, כבר בתוך הצבע. זוסמן בא להרביץ לו. אופה, סגב! עבירה שלישית של גבי צ'אצ'שווילי, זו השורה התחתונה מהאירוע האחרון. אני מזכיר לך, דיברנו בתחילת המשחק, הנקינס לא רשום היום. המצבת הגבוהים של ירושלים יותר דלילה מכרגיל. נראה מה קנצוריס עושה, מחזיר את בלייזר. בעצם יעבור להרכב פורוורדים עם בלייזר, זוסמן וקריס ג'ונסון. ישנו עבור, קריס זה בצד הנה.
הוקינס ללא סל שדה, סגב מקבל כדור בשביל להשאיר אותו ללפינסון. הגיע עם התנופה, עם המומנטום. וחסין קופץ למגרש כדי לצ'פח בחיבה את הוקינס, כי הוא מאוד מרוצה מאיך שהגרדים שלו קוראים מצבים. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה סייל, עכשיו בחנויות, 50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. בסדת הצום, סטייק אמיתי יוכלים רק בהצום. הצום, הבית של הבשרים. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. גם בתקופה זו, טוב שיש מגדל איתכם ומאחוריכם. אחד הנתונים המרכזיים במשחק הזה עד עכשיו, סטטיסטית, נס ציונה הולכת לקו כבר 9 פעמים וקולעת את כל 9. וזה נותן לה כמעט 9 הפרש. 8 נכון לעכשיו. ג'ונסון מוצא שחקן פנוי ל3, זה פלייזר, זה שטו וח, והריבאונד של וייטד ממהר שלו את קינג בצד שמאל. אבל הוא הולך לבד, הוא כבר מגיע לתוך הטבעת, משאיר את זה לביצד! ריס ג'אנסון מגיע ואומר לו, רגע, עד כאן. אתה יודע, אתה כבר חושב שיש לך תליה, אתה כבר חושב על הריקוד בירידה להגנה אחרי הסל. אתה לא חושב על קריס ג'ונסון שהוא כועס כי בלייזר גנב לו אסיסט. הוא מגיע. קרה של סמית. סמית הוא מהמתפקחנים, אבל בוא נראה קריס ג'ונסון. בוא נראה. צ'ייס דאון בלוק? איזה טיים. הייתי קורא לזה ככה. היה צ'ייס דאון והיה בלוק, יאללה, בסדר. לוינסון, קוד לא רעות בכלל, וייטד להוקינס, שוב הפוסט-אפ הזה, ספידי סמית עושה עליו את הספין, מוצא את השחקן החופשי לשלשה, זה קינג! וזה פסק זמן של קרצוריס, כי פתאום זה 11 הפרש, או במילים אחרות, ריצת 9-0. אתה יודע, הוקינס רק עם 4 נקודות, אבל כל ההתקפות האחרונות הוא מרכז ההתקפה של נס ציונה. ג'ורג' קינג, הערב הוא קינג ג'ורג', בינתיים, כי יש לו 12 נקודות, ו-11, זה ההפרש לקבוצה שלו. הנה, אני המלך, יש לי כתר על הראש. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. הטוטו למען הספורט בישראל. לראשונה בישראל, סלקום 5G פרימיום, הדור הבא של דור 5, להצטרפות כוכבית 2426. קיה סלטוס, דגמי 2024. עכשיו באולמות התצוגה. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מחר ב-10 קופנהגן מנצ'סטר סיטי, או במילים אחרות, צ'מפיונס ליג. הליגה לאלופות חוזרת, שמינית הגמר, שידור ישיר ב-5 פלוס. והאיש עם הכתר, נס ציונה, הגרדים שלה, קוראים, אמרתי קודם, קוראים מצבים בצורה יוצאת מהכלל. פעם אחת זה הוקינס בסינגו את קינג, ופעם אחת זה הוקינס מנצל פוסט-אפ על ספיד ספיד בשביל להזין את קינג. שש אפס שש להפסקה. קריס ג'ונסון יחד עם רנדולף, בלייזר, ספידי סמית שבפינה עכשיו, וזוסמן, זו החמישייה של קנצוריס. אנחנו איתך שני לעדכון. כן, אז קודם כל, ספידי סמית יורד מאוד עצבני על החברים שלו לקבוצה, הוא צועק עליהם אחד-אחד ולא מבין מה הם עושים על המגרש. גם קנצוריס אומר להם, נס ציונה עושים מה שהם רוצים בכל פוזיישן, מגיעים או לכלייה מבחוץ או לסל בצבע, ההגנה שלנו לא קיימת, תרימו את עצמכם ובעיקר את האינטנסיביות בהגנה. זה מעניין, אתה יודע, בירושלים אתה שידרת כמדומני את המשחק הזה, נתנה הצגה הגנתית מול טנריפה מהדהימות. כן. וכאילו יצא להעביר מההגנה. קריס ג'ונסון מחטיא שלשה, כי לא הייתה מהפינה כמובן. בול ירושלים על 20 נקודות ב-14 דקות וחצי אצלה בבית. והיא גם סופגת. ולא מעט, ולא מעט מהאיש הזה, וייטד, שעכשיו תקוע, משתפת לוינסון, שעכשיו תקוע,
שחייב לחשוב על זריקה, כי זה סוף שעון, אז יוצא לו משהו כזה. חילוף כפול אצל קנצוריס. וויליאמס וקורנליוס. חשבון פוס ובלייז. קנצוריס פשוט מחפש מי בא היום, כי עד עכשיו אף שחקן שלו לא נראה שבא יותר מדי. ג'קורי וויליאמס עוד נתן לו דקות טובות מתחת לסל. או קורנליוס חייב גם הוא להתחיל לקלוע מתישהו. יש לו הגנה נהדרת, זה לא מספיק. 9-4, תוצאת הרבע הזה. 4 לירושלים, והם נפתחו עם 4 מהירות של וויליאמס, אם אתה זוכר. קריס ג'ונסון מהפינה. האהובה עליו, אבל פה התנפלו עליו שניים. גם לא האהובה בתנועה מבפנים החוצה. זה פחות מיושר לסל ממה שהוא רגיל שבדרך כלל. 4 נקודות ב-5 דקות ברבע הזה לירושלים. וקינג שנח איזה 2 דקות, תכף יחזור לשחק. הולקינס, שטוח מדי. סמית ממהר. ג'ונסון פה בתוך הצבע. סביטי סמית לבד. נחסם שם. זמן נהדרת של הולקינס. משחרר עכשיו את סגב קדימה. הנה ווייטד רוצה לגלור. הולקינס מסתכל על חסין, אומר לו, תעשה פרקים. לא בטוח. חיית רב. בן משה הגיע שם לחסימה, אבל הולקינס אומר, אני לבד, אני לוקח את האיש שלי, אני הולך לקאפ. הולקינס היום 4 מ-4, עונתית הוא 60%, אבל היום הכל הולך לסטיון. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. 86, עירה הולנדית חזקה. קריספי הזה, חדש, אוסם צ'יפס, קריספי ברמות הכי בריחות. מתלבטים מה להזמין למחצית? המסעדות הכי שוות מחכות לכם עכשיו באפליקציה טמביס. אנחנו עם הפוקוס על האיש הזה, כי הוא חטף עכשיו טכנית. אליאס קנצוריס אמר כמה וכמה וכמה ומסתבר כמה וכמה נוספים של אמרות שפר במרכאות לשמואלי, וזה עלה על העצבים של שמואלי. שבינתיים מקבל את המשך ההרצאה של ספידי סמית. אם ירושלים הייתה משקיעה בכדורסל, מה שהיא משקיעה בלדבר, אולי התוצאה לא הייתה 12-0 לנס ציונה. 10-10 מקו העונשין לנס ציונה, שליטה בריבאונד, 21 מול 10. ואנחנו על 12 הפרש. אתה יודע מה? הפרש הוא לא כזה מרשים, וזה שנס ציונה על 33 נקודות בשלב הזה זה לא כזה מיוחד, אבל 20 נקודות בלבד שירושלים קולעת. 4 דקות וקצת להפסקה. זה מפתיע. עולל 4 נקודות ב5.5 דקות מתחילת הרבע הזה. בדיוק. הנה הפתעת חודשים ראשונה הערב לנס ציונה. מה יהיה עם המחציות הראשונות של הפועל ירושלים? תכניס את עצמה לבורות ותנסה לתקן בחצי השני, בינתיים הולכת למניה הבטוחה, וזה ג'קורי וויליאמס, יש לו כבר 9 נקודות. למה נס ציונה לא מביאה עזרה? איתי שגב עשה כל מה שהוא יכול, אבל כששחקן גבוה מקפיץ כל כך הרבה פעמים, מישהו צריך לדחוף שם יד. כל הנקודות, כל השש של הפועל ירושלים ברבע הזה, הם קופי. אחד של הזריקה, אחת של השנייה של השלישית, של ג'קורי וויליאמס, ומה עושה פה סגב? פשוט מנחית. מה עושה פה הולקינס? הוא שולט במשחק נהדר. למר, וויליאמס, מחטיא פעם ראשונה, פעם שנייה, שם את הנקודות, כל השמונה של ירושלים שלו. אז אולי מישהו יוריד לו איזה מכה על היד וישלח לשחקן של 42% לקו. ואו ישלח אותו לצד ימין. משם הוא מתקשה יותר לעשות נקודות. משהו, כן? כן. על קצות האצבעות. לא מדויק. קורנליוס על הריבאונד. יהיה פה פסק זמן של נס ציונה. הם יהיו פה נקודות באדום. יש את ג'ונסון שנותן אסיסט מהרצפה וויליאמס תחתית הדנק. אבל יש לו כדור חוזר. סמית. סמית ממש לא איתנו, לא ממוקד בשום צורה. קריס ג'ונסון מהפינה. עכשיו... זה הכי קטע שהוא הקלט. לא, אני אגיד לך יותר מזה. ברגע שהכדור הגיע לקריס ג'ונסון, שמעתי את אלעד חסין בצד שלי אומר טיים אאוט. הכדור עוד לא יצא מהידיים של קריס ג'ונסון. זייפת עם הפינה.
מה זה חשוב אם אני מזהה פה, לא, חשוב שקריס ג'ונסון קולע ויש לו כבר שתי שלשות, מורטה, בלטה, בסק מן, נס ציון. The NBA All-Star Game revs up in Indy. This is going to be a blast. The best players in the world. Oh, he did it. Yes, he did. The world's best ballers show out in Circle City. It's All-Star Weekend's grand finale. The lights are on. The stars are here. As the game returns to East versus West. Oh! In a clash for conference bragging rights. This is an honor to be selected to the All-Star Game. NBA All-Star 2024. Coach, this is your first home court game. How does it feel? I'm really excited. I hope that a lot of fans will come. But, you know, the most important thing for us right now is, you know, to bounce back and perform and win games. מאוד נרגש לאמן פה לראשונה מול קהל ביתי. אני מקווה שיבואו הרבה. באו לא מעט, צריך לומר. יש פה 4,000 צופים, משהו כזה. ועד עכשיו הם די מוכזבים מהיכולת של הקבוצה שלהם, אבל מחבקים בחום שניים, את שני שחקני האסן, גם את וויליאמס, גם את ג'ונסון, השניים האלה, בשמחתם, תורמים בהתקפה גם. וויליאמס עם 11 נקודות, 17-26. של ירושלים. שתי דקות 45 להפסקה. סקור נמוך כיאה למשחקים ירושלמים, זה יש לנו. ווייטד אחד. שרוצה הכל לבד. נשאיר לבן משה, תכף נהיה איתך שני, כשירושלים רצה קדימה. עבירה של אולקינס. שני? השחקנים יורדים די מסתכלים, כי יודעים שהיו צריכים לקחת את הריבאונד הזה. אלעד חסון אומר לשחקנים, יש לנו שני פאולים לתת, אז תבצעו אותם כדי לעצור את המומנטום. בהתקפה רוצה להביא את הכדור למיינסי בפוסט ולחפש את הזריקה מבחוץ, עם ההגנה של ירושלים מתכווצת. אוקיי, תודה. 4 שלשות לכל קבוצה, דווקא של ירושלים באחוזים טובים יותר. 36 מול 29, אבל היא במינוס 8. ג'ונסון, למר. מרים אחת, שמאלה מדי, קצר מדי, שטוח, לא הגיע למשחק הזה. בעיקר אתה רואה התקפה בלי שום רעיון. הכדור בשתי מסירות, בין שני שחקנים שעומדים, ואז למר זורק. הולקינס. מיינסי מול ג'קורי וויליאמס. עושה עליו 2-3 הטעיות. ונבהל ממנו. קשה לעשות פוסט-אפ על הטורסו הזה של ג'קורי וויליאמס. ממש. סמית משאיר לו כדור, הוא מחזיר לו, היה צריך לזרוק, אבל מעדיפים את קריס ג'ונסון מהפינה. יש לו ריבה מהפינה, וויליאמס. יש לו 10 נקודות רק ברבע הזה. חיית רחבה. בשני צידי המגרש, ג'קורי וויליאמס, זה המשחק, שמע, זה הפרקה של ירושלים. אנחנו כל פעם ממש שומעים מקבוצות, בטח ממכבי תל אביב, כמה קשה להביא, גבוהים. אתה יודע, הוא מתפקד פה כמו 5, אבל הוא בעצם משהו אחר. מה זה, הוא עושה פה הכל, לקח עכשיו עוד כדור חוזר מעל הידיים הארוכות של החבר'ה בלבן. ירושלים חוזרת בחסות הג'קורי, לא בחסות השלשות. גם האחוזים שלה יורדים, למעשה שתי הקבוצות עכשיו על 4 מ-14 בדיוק מחוץ לקשת. וייטד על וויליאמס, פרפר אותו ומתפרפר בעצמו, שם את ההפרש חזרה על 8. קנצוריס פסק זמן למזער נזקים עד הירידה להפסקה. קבלו את לוח השידורים המיוחד של ערוץ הספורט ב-6, מהדורת הערב של חדשות הספורט בשעה חדשה, ואז הצגה כפולה, שני משחקים גדולים בשידור ישיר, ומיד אחר כך המהדורה המרכזית בלילה של חדשות הספורט, הצגה כפולה, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. כמעט שום דבר לא הולך לירושלים במשחק הזה, חוץ מהאיש הזה, שכמו שאתם רואים, כבר עובר משמעותית את הממוצע שלו, ומנצל עד תום את בעיית העבירות מתחת לסל של נס ציונה, כדי לשלוט בריבאונד, כדי לעשות נקודות, כדי להחזיק את הקבוצה שלו עם הראש מעל המים. פה, תראו, אתם צופים יקרים, אתם מוזמנים לספור כמה שניות נס ציונה לא מביאה עזרה, בזמן ששחקן עם שתי עבירות מנסה לעשות משהו מול ג'קורי וויליאמס.
אם מצאתם, תצבעו את זה יפה, תצלחו לאלת חסיד. כן. שמע, קרדיט לנס ציונה. שומרת, רצה, הולכת לחוזקות שלה, לשחקנים שלא מוגבלים אצלה מטעמי עבירות, או שלא ממש הגיעו כמו מיינסי למשל, שלא בעניינים, אז הוא לא מסרק עכשיו. אבל קינג פה, ווייטהד פה, ואולקינס על הכיפק, וסגב עושה את שלו, וזה שווה 8 הפרש על ירושלים, ומעבר ל8, מחזיקה את ירושלים על 29 נקודות במחצית. כי אנחנו פחות מדקה לסיומה. אני אתן קרדיט מלא לנס ציונה, לא פחות ממנה, מחזיק את ירושלים על 29 נקודות ספידי סמית, במשחק עצבני, לא מרוכז, לא מרוכז. כן. נזכיר לכם, ביום שישי ב1:30, מכבי תל אביב תבוא להתארח פה. אלופה מול מחזיקת הגביע. אשתקד. כדור הולך לפינה לקריס ג'ונסון, זה חוזר לברינגטון למאר. חייב שלשה לאוהדים פה, חייב שלשה לקנצוריס, חייב שלשה לעצמו. ויהיה עוד כדור אחד בירושלים עד שהמחזית לא תסתיים. השאלה, איזה הפרש. ווייטהד. מנער מעליו את וויליאמס, הגיעה ווייטהד. איזה יופי, איזה שקט. איזו מחצית נהדרת. 13. כן. כדור אחרון, 10 שניות למעשה מעכשיו. למר מגיע עד הטבעת, מעדיף את מי? את מי? חילופים ל-6 שניות פסיק 4 האחרונות ברבע הזה. ניינסי נכנס צד אחד וזוסמן בצד השני. טכנית. למי? למי? למה? לספידי סמית. ספידי סמית. האמת זה טכנית מצטברת. שמע, זה מתחילת המשחק, כל הזמן. מתחילת העונה. גאז, מה? כל שריקה יש לו מה להגיד. זה נירו קרן, ותראו את החפירה הזאת. חפירה וחפירה, ודאי נמאס. נמאס, צחק כדורסל. נירו קרן, הוא שופט, אתה יודע, מאופק, לגן. זה השמורי. הוא מחזיר אותו עוד קודם, זה לא, זה... כן? זה מצטבר, מתי שהוא צריך לעצור את זה. בדרך כלל... מתלונן על טכניות, אבל לא הפעם. תגיד, מתי מספרים לאיש הזה שיש על שמו רחוב בתל אביב? אני לא מבין. קינג ג'וב. שהוא קלה עונשין. יופי שמחצית בסך הכל את ג'ורג' 13. הבחוני רחוב המלך קינג ג'ורג' שאתה מכיר. כן. כמו נערי הפצ'ו בויז. שניות אחרונות, שתיים כאלה. קינג לשלשה! קינג! עכשיו צריך לקחת אותו על הכתפיים לרחוב, להראות לו את השילוט על שמו. 10 הפרש, עירוני, נס ציונה, קינג במחצית אדירה, ווייטהד מחצית נהדרת, אולקינס מוסר לו, ורק רשת, וזה 10 הפרש שמהמם פה את הארנה. 42 נס ציונה, 32 בלבד, בירושלים. אם קנצוריס לא צורח בחדר הלבשה, אז הוא לא ראוי למשכורת. הרגע לפני שמתחילים, אנחנו איתך שני לעדכון. כן, אז אצל ירושלים מרגישים את האכזבה ממחצית מאוד לא טובה בשני צידי המגרש. דיברו גם על החוסר המחויבות, וזה בא לידי ביטוי ב-50-50 בולס. חייבים לשחק הרבה יותר חכם מול החילופים ולהיות אגרסיביים. זה הטיקט כקבוצה, וזה גם מה שיעזור לשנות את פני המשחק. מנגד, בנס ציונה, מרוצים מהמשחק ההתקפי, מהשטף שמגיעים לכל פוזיישן, גם באופן יעיל וחכם. וזה הרבה בזכות יכולת ניהול הגארדים, ניהול המשחק של הגארדים, סליחה. הצליחו לשמור את ליבי רנדוף על 0 נקודות, וזאת תהיה גם המטרה במחצית הזו. אגב, את החולצה של אפי שמש ראיתם, הוא לובש שחור, שזה ממש לא יאה לו. רוב המשחקים הוא תמיד מגיע עם חולצה ורודה ומשובצת, אבל הוא החליט שהיום זה מה שיעזור לנס ציונה לנצח, אז הוא כרגע עם שחור. וואו, אוקיי. מה שזה עזר בינתיים זה למיינסי לעשות נקודות. ברכות, ראשונות כאלה במשחק לסנטר של אלעד חסין ונס ציונה. זוסמן. יחד עם רנדולף, שמחפש גם הוא נקודות ראשונות, אולי הסל הזה ייתן לו קצת יותר ברקה. כן, את זה ירושלים חייב, ואת ליבי רנדולף בשני המשחקים האחרונים מאוד רדום. 10 הפרש, היה ונשאר גם אחרי שתי התקפות ברבע הזה, וכאן עיבוד כדור מוזר של בן משה.
או של וייטד בעצם. וייטד זורק מבט לספסל שאומר, בן משה היה אמור להשלים את התנועה לכיוון שלי. הוא חתך בניגוד לתרגיל. לא יודע אם זה נכון, הכדור בחוץ. פה לירושלים ניצחה 10 מ-11 משחקי הבית שלה אי פעם בליגה הבכירה מול עירוני נס ציונה. ניצחון החוץ היחיד של הכתומים באולם הזה היה בדצמבר 2020. איתי סגב צריך להיזהר. גם היציאה הזאת, הניסיון לחטוף כדור, השאיר חור מתחת לסל, אבל עוד יותר מזה, הוא ומיינסי עם בעיית עבירות. וייטהד. זוסמן איתו, עכשיו מקבל את קריס ג'ונסון, איזה חילוף מבאס. אתה אומר, עד שיחליפו, אני מקבל את ג'ונסון. עכשיו הוא מקבל את וויליאם, שזה מבאס לו פחות, ובכל זאת מרים של השעה. יוצאת החוצה. למה בן אדם יכול להתבאס בלי לזרוק לסל? אבל איזו פריבילגיה זה להפועל ירושלים, אתה יודע, להחליף על הכל, ואז שומר מצוין, שומר מצוין, ועוד שומר נהדר. הנה רנדולף, חברה של וייטהד. יובל זוסמן צריך להתחיל לזרוק לסל, אתה רואה שהוא מקבל את הכדור לשלושה, ונכון שהוא לא קולע במשחקים האחרונים, אבל הוא לא יחזור לזה אם הוא לא יקלע. וההגנה גם לא תיתן לו, אם היא יודעת שמה שהוא מתכוון לעשות זה להקביץ, והוא לא מאיים בכלל בזריקה לסל. 5 שחקנים בלבן עם 2 עבירות, וירושלים 2 שחקנים עם 3. אפרופו 3, הנה זוסמן, בבקשה. צריך לזרוק, וכשהוא זורק הוא קולע. כן, אתה מוריד את ההפרש ל-5. במילים אחרות חותך בחצי את הפער מההפסקה. אלעד חסיד יודע שגם מפולת קטנה צריך לעצור. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. איזה דריבל מושלם! גולדסטאר. והמנצח על פי בעלי המקצוע, דוד השמש של חומגן. חומגן. קולומביה, cold outside, gold inside. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל אחד מול סתכל! לובינסקי טרייד אנד ליס. פריסייל ישראל של אפי קפיטל נדלן, כל הפרויקטים בהטבות יוצאות דופן. אפי קפיטל. יש! פעם ישראל עוברת. לאלקטרה אינברטל. אינברטל! אמרנו צ'מפיונס ליג, אמרנו גם לייפציג מול ריאל מדריד, גם זה קורה מחר בשעה 10, גם זה בשמינית גמר ליגת האלופות, ב5 ספורט 4K, איזה כיף שהליגה הזאת חוזרת, בניגוד לצ'מפיונס ליג של הפועל ירושלים, שעכשיו יצאה לפגרה, של הפועל ירושלים והפועל חולון. והיורו-קאפ. והיורו-קאפ, כן. כל ישר. פגרת נבחרות, נבחרת ישראל תצא לסלובניה ולפני כן לפורטוגל בסוף החודש. בינתיים זריקה לא אופיינית שנוזלת החוצה על ידי איתי סגר, וזהו ג'אמפול. קהל מתרעם, אבל ג'אמפול בכל מקרה החץ לדעתי הוא חץ למשל לירושלים. שני, אנחנו איתך בדיווח. כן, אז אלעד חסין מרגיש שירידה ביכולת ההגנתית של השחקנים שלו. הוא אומר להם ישר, אתם חייבים להיות אגרסיביים, פונה בעיקר לצופה משה, תשתמשו בפאולים בזמן, תחזרו להגנה שלנו, אנחנו ידענו שהם יפתחו חזק, אנחנו צריכים להמשיך להיות שם בכל זריקה ובכל פעילות בתוך הצבע. כן, פועל ירושלים עושה רושם של, איך אומרים, מיני קמבקון. בוא נראה אם זה ממשיך, יחד עם ג'ונסון, נותן את זה לרנדול. וייטהד, 2 עבירות יש לו, נתקל שם בוויליאמס, הכדור הולך לזוסמן. נותן את זה לברינטון למארה פנוי, והמחטיא זוס על הריבאונד. עבירה עליו. תראה איך נכנס פתאום איזה קפיט לצד של יובל זוסמן אחרי שנכנסה השלושה הזאת. ודבר שני לעקוב עליו, תסתכל כמה מהר קריס ג'ונסון מוציא כדור מהיד. הכדור מגיע אליו במסירה, זה 10 שניות עד שהוא יוצא למקום אחר, כי הוא רואה את המגרה, את המשחק, יותר טוב מכל שחקן אחר. כן, השחקן הוותיק בהפועל ירושלים, קריס ג'ונסון, בן ה-33. הוא היה ותיק גם כשהוא היה בן 23. וויליאמס היה יעיל כשהוא היה בן 3. חזק גם היה שם. איזה משחק נהדר יש לג'קורי וויליאמס. 15 נקודות, 7-12 מהשדה על 7 ריבאונדים, וזה רק פוזיישן אחד בין הקבוצות. אני
ניינסי! ניינסי חזק וגדול. וג'ונסון חטף שם איזה צצה בפנים. אבל הוא בסדר. צוריס קפץ בטענה לצעדים של ניינסי. אבל אתה רואה שלנס ציונה עכשיו הרבה יותר קשה לפתח את המשחק שלה, הרבה יותר לחץ על הגארדים שלה. ג'ונסון. למר. רנדולף. סוף שעון להתקפה של ירושלים. רנדולף מעודכן. כתוב בלשון ה-24-4. זה אומר שהוא זורק עכשיו לבד. לוקח את כולם לסל. מחליף ידיים. סנטה שתיים. הולך אל הקו. איזה מהלך. איזה רמת קושי. מיינסי עשה כל מה שהוא יכול, אבל הוא לא יכול לקרוא את זה בכלל שזה הולך לבוא. וזה, אם זה מיינסי, זה שלישית. אכן כן, ומחליף שם ידיים באוויר. לא קפץ גבוה מדי, אבל מספיק ברבע מטר הזה לשנות... סקילסט. בדיוק. את אופי הזריקה, והוא פותח את המחצית הזאת מצוין, וזה רק 2 עכשיו לנס ציונה. 12-2. זו תוצאת הרבע הזה, והנה זוסמן מדביק חסימה, והנה מתפרץ את הדל שלי, קריס ג'ונסון בסירה רעה, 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 נגד כיוון הריצה. היה צריך ללכת לבד. אתה שואל אותי. כן. כולה, כולה. אבל זה מסוג הדברים, אתה יודע, ששחקנים מרגישים, זה נובע מההתלהבות שלנו, זה נובע מזה שהולך לנו, ויובל זוסמן השתנה לגמרי. זאת אומרת, הוא שומר טוב תמיד, אבל אתה רואה את את הביטחון פתאום חוזר תוך כדי משחק, עבודת הגנה נהדרת על אולקינס. 5 נקודות, 2 ריבאונדים, זוסמן ב-15 דקות של פרקט, אבל כל הדברים הללו שאנחנו נוהגים לחנות אלה שלא רשומים בדף הסטטיסטי, פשוט קוראים עכשיו. כן. בינתיים אבל וייטד צולע, וזה מאוד לא טוב לנסיון. כך ראינו איך זה קרה. במקרה ש... סבלנות של השופטים, תכף ננסה להראות לכם איפה הוא חש. ברגלו, או בברכו. בוא נחפש אותו. עם הפעולה הזאת, נחת קצת לא טוב, מתח משהו. אם הוא מחזיק מאחורה, אני מאוד מקווה שזה לא אמסטריק. נראה מה, קודם כל הוא הולך בעצמו וזה בסדר. השאלה אם זה ברמת העיסוי החזק והמסאז' והשחרור, או שזה קצת חמור מזה, תימו לב למחיתה פה. לא נראה משהו מוזר, לא נראה משהו מיוחד, אבל אתה יודע, אלה הפציעות ה-non-contact, שלפעמים הן הכי חמורות. בדיוק. אולקינס על הפרקט יחד עם קינג, בן משה, מיינסי וסקב. עדיין נס ציונה ביתרון, משריקת הפתיחה עוד לא ויתרה עליו, ועכשיו היא מאבדת כדור, הלחץ הירושלמי עובד. מסתכלים על העיבודים, זה עיבוד שמיני כבר לנס ציונה, שביעי. זה מתחיל מהלחץ של אולקינס על ה... של זוסמן על הרכז, וכשהכדור יוצא ממנו והולך לגבוהים, יש מניעה מצוינת של הכדור. רנדול, למר. וויליאמס מגיע אליו עכשיו למין חסימונת. סגב עושה עבירה. עוד פעם, היציאה היותר מדי אגרסיבית הזאת של איתי סגב, שהוא די, הוא כבר שחקן בנושא. הוא יודע שכל משחק זה עולה לו בעבירה או שתיים, לא רק שזה שם את הקבוצה שלו כבר על 4 עבירות, זה עולה לו בעבירה או שתיים שאחר כך אין לו לתת. וזו רביעית קבוצתית. בחזית איזיה וייטד ירד לספסל, ירד לחדר ההלבשה לקבל טיפול. שוויון. קלינטון למר, שם את שתי הקבוצות, שם את הקבוצה שלו, 46. מתחילים מחדש. ‫14-4 ברבע הזה לאדומים, ‫פתאום הם גולים 14 נקודות ‫ב4.5 דקות. ‫אולקינס משתולל, הריבאונד מגיע ‫לג'ונסון דרך וויליאמס ‫ויוצא קדימה עם רנדול. ‫ליווי. ‫לשלשה יש לו את המבט, ‫ויש לו את הנקודות! ‫מהפך! ‫בעצם כמה חסין? ‫חסין צריך לחזור עם זה ‫שמוביל הכדור שלו,
זה לא האיש שנשמר על ידי יובל זוסמן. זוסמן כמעט לבד משתק את ההתקפה של ניסיון. ורנדולף כמעט לבד משתלט על הרבע הזה מבחינת נקודות. היו לו אפס בתחילת הרבע. הוא כבר על שמונה. פסק זמן של האורח הזה. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. קיה ספורטאז' דגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה. קטרפילר, הנעליים, גו בוטלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. הפועל, מכבי, פמפי, הדלקן שחוסך לכולם זמן וכסף. פם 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 פמפי. קמבו, הצבע של ישראל. 1,400 שקלים מחודש להשכרת עמדה במשרד פרטי חדש בסיטי של בני ברק. פאובול. אז מלי ויירנדולף יודע לעשות, כל אוהד בירושלים יודע למה לירי ויירנדולף לא עשה את זה משחק וחצי, גם אנחנו לא יודעים, אבל כשהוא מתעורר אין הרבה שחקנים בליגה שיודעים לעצור אותו. אין ספק, אחד האיכותיים שיש לנו בליגה כבר עונה וחצי. אנשים שראיתם היו משפחת פרידמן, הורים של שחר פרידמן, חייל שהלך לעולמו באחד הקרבות ברצועת עזה, משפחה אוהדת הפועל ירושלים, באה לכאן לתמוך בקבוצה. אנחנו עם החיבוק מכאן. שני, עלת עם עדכון? כן, אלעד חסין פשוט מציין שהשחקנים שלו דברים פשוטים הפסיקו לעשות, בין אם זה ריבאונד, הקשיחות שנעלמה, וגם מאפשרים לירושלים לחדור בקלות לסל, גם בהתקפה, איבדו מהאנרגיות, פשוט שחקו, פשוט תזיזו את הכדור, ולגבי זה הווייטד הוא כרגע ירד לחדר טיפולים, ברגע שיהיה עדכון אני כמובן אגיד לכם. תודה, עושה רושם שהקבוצה שלו צריכה, היא גם צריכה שלשה של צופן משה, ומקבלת. יפה, וגם מסירה יפה מאוד מבפנים החוצה של לוינסון שמצא את בן משה מיושר לסל. שוויון 49, מתחיל להיות פה מעניין בארנה, בטח ובטח מתחיל להיות פה צמוד. עכשיו זהו, זוהי עבירה שאין לתת, ולוינסון עושה אותה על קריס ג'ונסון, שולח אותו לקו העונשין. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לבנות את עצמך זה משהו שמתחיל מבפנים. דנון פרו. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. סאונד של מנצחים. בוז קווייט קומפורט אולטרה. הדור החדש של אוזניות ביטול הרעשים. תתכוננו לים של טעם. סטארקיס לנצ'בוקס, לאכול טעים ומאוזן, גם כשאין זמן. רק ברינטון למה, קולע יותר טוב מקו העונשין אחוזית מקריס ג'ונסון והפועל ירושלים. ג'ונסון על 86% ערב המשחק הזה, למר יש 90, הכדור אצלו נותן עכשיו לרנדול. רוצה את קינג באחד על אחד, לוקח אותו פנימה, החוצה, מחטיא את הזריקה הלא פשוטה הזאת, בן משה על הכדור החוזר. רק נקודה, זה היתרון של ירושלים. רוצה להחזיר את היתרון אליה נס ציונה עם אולקינס. עבירה של זוסמן, עבירה שנייה בסך הכל ברבע הזה של הירושלים. ספיט ספיט תכף ייכנס, עושה רושם, עושה איזשהו חימום על הספסל של קנצוריס. כן, כל החזרה של ירושלים בלעדיו. בדיוק. בוא נראה אם זה ידליק לו אש במקום הנכון. ינשי. בעל הכתפיים של אולקינס עכשיו בהיעדר הווייטד. אולקינס, בפינה זה ג'ורג' קינג, מגיע אל מתחת לסל, מוציא לאולקינס, יש לו זמן לכוון, אבל אין לו את הטכניקה. האחוזים שלו מחוץ לקשת, העונה הם לא משהו, וללא משהו קוראים 28. 3:30 לסיום הרבע השלישי, קריס ג'ונסון שוב עם פוסטה, ברינטון למר דרך בחוץ, נעל שלמה בחוץ. ספידי סמית חוזר במקום למר.
שבע נקודות שקטות לברינטון. אסיסט אחד, ריבונד אחד, שני עיבודי כדור. ראה כבר משחקים טובים יותר. ומשום מה דווקא הוא לוקח את הולקינס אחרי שזוסמן שיתק את הולקינס לאורך כל המחצית. בוא נראה אם הולקינס מנצל את זה במחצית הראשונה. כשהיה לו מאץ'אפ עם סמית הוא ניצל אותו יפה מאוד. עכשיו חילוף שנותן לו את זוסמן. לוינסון. בן משה. לא לוקח את הכדור החוזר, כי סמית היה שם קודם. רנדולף, הוא כבר במגרש הפתוח, מול שלושה שחקנים, נותן את זה לספידי סמית, מקבל חזרה. צ'צ'שווילי רוצה בצבע לוינסון, אבל מהחוצה כדי לקבל. זוסמן, מול מיינסי לרנדולף. סייד סטייפ, אין אנד אאוט, זוסמן! כדור נוגע בראש לבן, נכון. לא? ככה אני חשבתי, אבל שמואל קרוב, זה מני. ספידי סמית נכנס, אבל נראה לפחות בפוזיציון הראשון עדיין מאוסס ולא מפוקס. אוקיי, שינו פה את ההחלטה. על סמך מה? עכשיו תגיד לי אתה. הם הקשיבו לשידור. שמעו שאמרתי שהכדור פגע פה באיזה יד לבנה קודם, או בסוף. או שלא, אבל אתה יודע, לא הסתכלו, עכשיו הולכים להסתכל. אוקיי. עכשיו, מילא שופט אחד היה שורק ככה והשני ככה. אבל שופט אחד שרק, ואז הם שוחחו על העניין. קודם כל רצו לקבל החלטה על המגרש, וגם עליה לא היו בטוחים. האמת שהם כן בטוחים, יש פשוט צ'אלנג' של חסים. יש נגיעה, אני חושב, של צוף, בסוף. עכשיו זוז, זוז, מספר נגע ב... זה נראה לי היה... שנגע ב... לא. יש לנו זווית מלמעלה אחרת? כן, רגע, לאט, לאט, לאט. לאט, רגע, לאט, לאט. אדום, לבן. תמשיך, עכשיו, עכשיו. נוגע, נוגע ב... נוגע כאילו בראש של זוסמן. זהו. נכון? אם נוגע בראש של זוסמן. זה ניתז מהראש של... מהראש של זוסמן ויוצא החוצה, רגע, תן להיות, ואף אחד לא נוגע. כן. אוקיי, מהראש של זוסמן, אז ההחלטה המקורית שלך נכונה, אז אתה הופך את ההחלטה, כדור לבן. טוב, משנים את ההחלטה, ואתה יודע מה? משנה החלטה, אולי משנה מזל מבחינת נס ציונה, כי יש מישהו שחזר עכשיו מחדר ההלבשה שני. נכון, אז כמו שאתם רואים, אני לרגע פספסתי את זה ווייטד נמצא כרגע על המגרש. מה שבעצם היה לו זה איזושהי מתיחה קלה בעקב האכילס. בדקו אותו הפיזיו ואמרו שזה לא חמור מדי ולכן הוא יכול לחזור לשחק. אוקיי, עושה רושם שהוא בסדר, הכדור אצלו. תודה שאני בינתיים הולקינס מול רנדולף. חודר בשביל להוציא החוצה ווייטד בסוף שעון. זה מחדר ההלבשה השלושה הזאת. זה בעיקר היה שהולקינס כבר היה לו יתרון על השחקן שלו ולכן הוא הפתיע את ווייטד עם המסירה ולכן הכדור לא יצא לווייטד טוב מה... 50-49, הסקור הזה על הלוח כבר איזה דקה וחצי, שתי דקות וקצת לסיום רבע שלישי. המשחק הצמוד והמרתק הזה פיים, הנה הולקינס כן משתמש בחסינה של מיינסי לקבל ששווילי בחילוף לוקח אותו עד הצבק! אבל מחתית הדנק! מי לוקח את הריבאונד? בסוף זוסמן, והנה רנדולף. אין לו שום דבר במעבר, יש יותר לבנים מאדומים מולו, משתף את זוסמן. קבל חזרה בפוסט, לוקח את בן משה! מחתית עליה! עכשיו יש יתרון מספרי ללבנים. קינג נותן את זה למיינסי, מפה יודע וצריך לעשות נקודות! זוסמן אומר לו, תרוויח אותם מהקו. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טימברלנד סייל, עכשיו בחנויות ובאתר. 30% הנחה. טימברלנד, בילד פור דה בוי. BMW בדגמי 2024, עכשיו בואו את התצוגה. טמבור, הצבע של ישראל. Freshness is back. דב מן חוזר לתחושת רעננות יומיומית. אה,
לא גדול של ג'רום מיאנסי. שאם הוא קולע עומד להיות מוחלף באיתי סגב, וזה יכול להיות בזמן מבחינת נסיונה, כי קנצוריס העביר את הקבוצה שלו להרכב של שלושה גארדים, צ'צ'שווילי וקריס ג'ונסון. ואם עכשיו יפעילו טוב את איתי סגב, אני חושב שתהיה לו אפשרות לעשות כמה נקודות. מיאנסי, 5 נקודות, 5 ריבאונדים, 5-0, 5-0, זו התוצאה. שוויון, דקה 40 לסיום הרבע השלישי. ג'ונסון, קורנליוס, סמית, צ'צ'שווילי ולמר. זו החמישייה של קנצוריס עכשיו, יש לה עוד 5 שניות לעשות פה נקודות. ואין לה. אבל יש פה ברך לבנה שדוחף את הכדור החוצה, וזה הפס החדש אדום. עוד חילוף אצל קנצוריס, רוצה את בלייזר. במקומו של קריס ג'ונסון שירוויח דקה וחצי מנוחה של הרבע הזה עם הפסקה בין רבעים, כי הצטרפו אותו לרבע האחרון. השחקן היחיד שאתה מכיר שנראה כועס שנותנים לו מנוחה. קורנליוס. למר. בלייזר, אולי צריך היה לזרוק, זה כבר סוף שעון. זה 4 לשעון ההתקפה. עכשיו חייבים להעיף. קורנליוס! לא טוב, צ'צ'שווילי. משהו את הכדור הזה לא. השני של צ'צ'ה באותה התקפה. דיברת על קורנליוס, לא משהו היום. כל מה שקשור לצבירת נקודות. קורנליוס ובלייזר וצ'צ'שווילי ביחד, כמה נקודות? קורנליוס וצ'צ'שווילי אני יודע. בלייזר גם לא קלה? גם לא קלה. 0 לשלושתם. אתה יודע, בתרומה שקנצוריס היה מחבק בחום, בינתיים למר, גם הוא לא מצליח להחזיר את היתרון לאדומים. 62% מן הקו להפועל ירושלים, 5-8. עוד השני, 12-15, זה כבר משהו יותר... אבל גם המצעד שהיה לנס ציונה במחצית הראשונה נעצר בזמן של למר, באפס. כן, משאיר את התוצאה משוויינת. שעון קצת במזכירות פה. כן, איך נהיה 22. התקפה עוד לא התחילה. הנה צוף בן משה, 5 נקודות יש לו, וזה אומר שהוא חצה את קו 1,000 הנקודות בליגת ווינרסל. ברכות על ציון הדרך הזה. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של הרבע השלישי. איבוד כדור שהולך לאיבוד. מה הקהל רוצה, תגיד? לא יודע, אפילו אור קורנליוס לא מתלונן. אור קורנליוס לא מתלונן, וזה היה האמת ממש מולנו. כך שזה היה... הייתה שריקה קלה עבור השופטים, קורנליוס אחר. יש פשוט שיר אחד שהם אוהבים ולא שרו. וצריך בשבילו לכעוס על השופט. לא יודע אם עוד קיץ מעודכן, אבל על שון ה-24 כתוב 5. אז זה סוחט עבירה שיש לירושלים לתת, אבל היא האחרונה. עוד קיץ. עם הפוסט-אפ, קינג, שניים עליו, אחד חוסם, אבל סגב שם פעם ראשונה, וקינג פעם שנייה עם הפאול. יצא לו את המקסימום. זה היתרון שנס ציונה הייתה צריכה ללכת עליו מההתחלה, איתי סגב כרגע, אין בדיוק מי שישמור עליו. אז הוא, כרגלו, מייצר את זה מהמאמץ ומהריבאונד, וקינג משני. תשמע, אם ג'ורג' קינג ממשיך ככה, אני נותן לו גם את דיזינגוף. הגעת לדיזינגוף סנטר בדיוק. יופי של משחק למיסטר קינג. בן 30, אוניברסיטת קולורדו, שחק בפיניקס סאנס קצת. קצת בג'י ליג. אפילו באוסטרליה. 2 הפרש לקבוצה שלו. זו עבירה שאין לתת לנס ציונה, ולכן למר הולך לקו. קצת שני, פעם אחרונה שהלך לשם פעמיים. זה נקרא שיפוט עוין לירושלים, לתת לו עכשיו את הסיפור הולקינס. מה שכן, להולקינס כבר עבירה רביעית. איכשהו יש תחושה שיש כאן... אתה יודע, עם הביקורת עצמה שלי, האוברקולי,
מבחינת עבירות. אבל ירושלים רוצה שוויון. העבירה היא על קורנליוס ולא על למער. קורנליוס מנזיל את הנקודה הראשונה שלו במשחק הזה. צוריס מוריד את ספיטי ספיץ, יש לו שלוש עבירות. שם חס וחלילה יחטא בהתקפה האחרונה. עוד החטאה מהקו בירושלים, 6-11. נקודת נס ציונה, הבדל של 3 שניות, 2.5 שניות אולי בין השעונים, 3 שניות. וייטד מעודכן, וייטד מוריד שעון, וכמעט מאבד, אבל חודר ונחסם. הזדמנות היא לירושלים לעשות פה נקודות, 3 שניות, 2 שניות. רנדולף מגיע עד הטבעת, בחוץ, אז הרבע השלישי מסתיים לו. הרבה אנשים שמשתפים יש במשחק, זה המון שיחות. כן. מין... כדורסל, שעת לילה מאוחרת, זה מה שאתם להציע לכם, מה רע? אפרופו שעת לילה מאוחרת, וושינגטון וויזארדס מול דאלאס מבריקס. הוא אחלה משחק, החל ב-3 לפנות בוקר. ספידי ספיד פתח את המשחק הזה עם 2 שלשות, מאז נעלמו עקבותיו בערך. טוב, לגמרי, וקנסוריס, אוקיי, הוא הולך איתו, כי זה האיש שאיתו הולכים. אבל בוא נראה אם ספיד מצדיק את הביטחון הזה. מי שחזר ובהחלט מצדיק עד עכשיו, זה ג'קורי וויליאמס. כן. ליבי רנדול במחצית שנייה יותר טובה מהראשונה והשנייה. קורנליוס! שם לב שכל ההגנה מתמקדת בג'קורי וויליאמס שהתמקד שם לפוסטאפ, ובזמן שכולם מנסים לראות איך הוא מוסר לו, לקח את הכדור עד לטבע. קינג, יש לו 4 עבירות דרך אגב, בלי שנשים לב איך שהוא, והוא מקבל את וויליאמס שנדפק אליו, זהו בן משה. קינג זה רוצה חזרה, מקבל מול וויליאמס. עושה לו הזיטיישן קטן, אבל נתקע עכשיו ברנדול, ושני אדומים חוטפים לו בכל מקום ראשון ל-24, אזל. ירושלים יוצאת קדימה, עם ספידי סמית. זה הולך לרנדול, הוא חופשי לשלשה, אבל ויתר עליה, וייטד עושה עבירה רביעית גבוה. נסיונה נראית... לא, שלישית, שלישית. נסיונה נראית עבודה, וזאת הסיבה שחסין מזיק את אולקיץ. שהיו דקות מרוכזות וטובות של נס ציונה ברבע הראשון בעיקר, אולקינס היה האיש שעשה אותה. ונראה אם קנצוריס יגיב עם זוסמן ששיתק את אולקינס ברבע השלישי. דקה בתוך הרבע, דקה ושנייה בתוך הרבע האחרון, נקודה הבדל בין הקבוצות לטובת ירושלים. עם ספידי סמית שמקבל עכשיו מרנדולף מול בן משה. מעיף לו! מעיף לוויליאמס, עבירה של וויליאמס, הוא הולך על הקו. 3 עבירות לנס ציונה בדקה ברבע, והפעם זה לא היה אוברקולינג, זה היו פאולים. כן. הנה השלישייה לאזרחי, קרינגטון, אנחנו יודעים מה הסיפור, הסטטוס שלו. לגבי זאק הנקינס, הוא מקבל מנוחה לקראת הקלאסיקו ביום שישי מול מכבי תל אביב, ונועם טוברת. שכל 2-3 אומרים לנו שעוד 2-3 הוא חוזר, זה כבר 1.5 שנה. תגיד לו שאנחנו מתגעגעים, וגם הפועל ירושלים שצריכה דחוף עוד רכז. הייתה שמחה גם, הייתה רוצה, גם אחוזים יותר טובים מג'קורי וויליאמס שמקו העונשין, אבל מקבלת 1-2 ותחבק את זה בחום לאור האחוזה והעונה. 2 הפרש לטובתה. יש לנו 3 שחקנים, 4 עבירות בנס ציונה, אחד מהם זה מיאנסי שחוסם, מתגלגל, אבל הכדור נשאר אצל אולקינס שנותן את זה לבן משה! מחזיר את היתרון לנס ציונה, צוף בן משה! שתי הקבוצות עם אותו מאזן בדיוק מחוץ לקשת, 7-21. וזו עבירת תוקף, וויליאמס. עבירת תוקף זה כמו וויליאמס. בוא נראה את זה, אני... עבירות בחסימה שהפכו להיות הספציאליטה של הבית בכל הכדורסל האירופי, את זאת לא ראיתי, אז בוא נראה. לא בטוח. לא יודע. הוא מלווה אותו עם הידיים, אבל זה לא באמת. קבל 3 בדרגת קושי גבוהה, קודם כל המסירה מגיעה אליו, בצוף במשה, זה קצ'ן שוטר ברמה גבוהה.
והוא גם מרגיש שהוא צריך, זה התנסה השנייה שלו, במחצית השנייה, הוא צריך לתת נקודות. אולקין. התנסה שלו מתקשה. ינסי מסתבך. שוב במשה, עם ההטייה, עולה לשתיים, קצר. סמית סמית על הכדור החוזר. רץ קדימה עכשיו, משאיר שלושה לבנים מאחוריו, זאת אומרת שיש את קריס ג'ונסון פנוי מתחת לסל. להניח. זה גם נקודות במעבר וגם לירושלים נכון להאיץ את המשחק, שיהיו יותר פוזיישנים, להתחיל לראות שחקנים בלבן מתיישבים בחוץ בחמש עבירות. 11 נקודות קריס ג'ונסון, לא שמנו לב. נקודה לפה, נקודה לשם. עכשיו היא לשם, האם היא עוברת להיות נקודה לפה? אולי מאוד ניסיון של ינסי, אבל עוד לפני כן יש עליו עבירה, כך על פי השופטים. מסתכלים על הלוח של העבירות, חנוכה מאחורינו, וגם ג'קורי וויליאמס עם ארבע עבירות, זאת אומרת יש לנו כבר ארבעה שחקנים בשתי הקבוצות, ארבע עבירות ועוד ארבעה שחקנים עם שלוש עבירות כל אחד. ולא תגיד שהיה פה המשחק הכי אגרסיבי בעולם. הכי הרבה שרידות שראית בחיים. מסכים איתך. לשאלתכם, למה המשחק עדיין משוחק ברבע לשתים, רבע לאחת עשרה? יש פה הרבה שריקות. התשובה היא שיכול להיות שעוד משוחק ברבע לשתים עשרה. מעורב בטרישטוקים, וייטד. חדל קשקשת היום אצלנו. יאללה כדורסל. קורנליוס עכשיו נותן את המבט לוויידד, חביבי, אתה לא מעביר כדור. השם העיקרי זה אור קורנליוס, שכחוש לברות כדורים ליציע עד 12 בלילה. תראה את המבט, אתה מזכיר לי, אתה יודע, את הצילוק הזה של קובי בריינט, שפעם באו להוציא לו מול העיניים כדור, לא מצמץ. וויידד! מגזים, אבל זה מה שהטרשטוק עושה לו. עשה אותו עצבני, אני אראה לו, לקח זריקה רעה. ספידי סמית במעבר בצד השני, גם זה לא נכנס, ינסי מנקה, ועכשיו אולקין רץ קדימה בין שלושה שחקנים. אחד מהם עושה עליו עבירה שלישית קבוצתית גם לחובת ירושלים. תשמע, אני רוצה לתת קרדיט פה לנס ציונה, יכלה להישבר פה, אתה יודע, היה פה מומנטום והקהל היה בעניינים, והיה לה שחקן בחדר ההלבשה פצוע, השחקן שלה, אבל היא חוזרת. ונותנת פה פייט. אני חושב לגמרי, היא חייבת למצוא דרך להפעיל את האיש שיקבל את הכדור עכשיו. הוא נעלם במחצית השנייה. אולקינס. פיק אנד רול שם עם ינסי, ג'רום מקבל מתחת לסל כדרור אחד, מרפק אחד, אפס נקודות. קרדיט לצ'אצ'ה, הוא קרא את המהלך הזה מההתחלה, חטף עכשיו גם מרפק בחזה מיינסי, קרא את המהלך ופשוט חיכה לו במקום של האליום. עבירה. בלקה, בלקה. כל... לא, עוד לא, עוד לא. עוד לא? מסתכלים קצת קדימה, הפועל ירושלים אמרנו ביום שישי פה מול מכבי תל אביב באחת וחצי, ואחרי הפגרה היא תארח את קריית אתא. הפועל ירושלים תנסה להחזיר על ההפסד שלה. לפני עשרה ימים. נס ציונה הייתי תארח במוצאי שבת הזה אצל עירוני רמת גן. ואז בחוץ מול חולון, אבל האז הזה הוא במרץ. רפאל, אתם הולכים, אתם מקשיבים לחוקים? הראשון שמסיים לפלוע, מתחת לסל, מהעונשין ומהשלוש, זוכה בפרס, מתנת ליגת וינרסל. האם אתם מוכנים? צ'ולו, פנימה. למה אין לי מוזיקה? לא הבנתי. מה זה השקט? יאללה, קדימה, אורי, רפאל, אופה, אורי, רפאל, איזה שחקנים, קדימה, מי נצח? כמעט, יאללה, אני סומכת עליכם, מקסימום תעשו חצי חצי, כמעט, טוב, רפאל, זה היה קרוב. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מבצעים מטורפים ברשת שופרסל ובסניפי בי. לדוגמה, מטרנה אקסטרה קר, שתי יחידות ב-90 שקלים. אלפסין קפאין בוסטר, מספק אנרגיה חיונית לשיער, להמרצת סיב השערה ולמראה שיער חזק. ALG משלם את תביעות הכי מהר בישראל, כבר 10 שנים ברציפות. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד.
שם משפחה אגדי, שם פרטי אורי סביר. זה יחד, אורי סביר. אורי סביר, זה השם. כן. הוא אומר לנו שהתוצאה עכשיו על הלוח היא אפילו לא תוצאת המחצית שהייתה במשחק ביום שישי בין צפת לבין גליל עליון. צפת, אני אומר, בצפת, בין גליל עליון לבין מי זה היה שם? זה היה כבר ברח לי. רמת גן. רמת גן, נכון. אז אנחנו כבר בוענו אמצע הרבע הרביעי במשחק הזה. תורף. שני, מה את שומעת? קודם כל, אלעד חסין ממנה את סופן משה לשמור על ליבאי רנדולף, ואומר לה שהוא חייב למנוע ממנו לקבל את הכדור ולייצר עוד נקודות. ירושלים היפים, לא מה שראינו עכשיו עם ג'ששווילי, אבל הוא אומר, בואו ננצל את זה, יש להם פאול לתת, תנסו לייצר מגע ולסחוט עבירה. הם חייבים עצירות ואין לנו פאולים לתת, ישמרו חכם. אוקיי, קודם כל ראינו נקודות של ג'ששווילי. והעבירה של ג'ששווילי. מיד יוצא בחודש הבא משית. לא סיפרו להם שהתהיו פה, תהיינה פה שתי הערכות, וצריך לשמור פאולים. לא, תשמע, הוא שמע כמיטב יכולתו, והוא מבחינתו לא עשה פעם, אנחנו לא ראינו את זה בריפלי, אשר הדעת, אבל זה מאוד מתסכל לשחקן, בטח שסוף סוף הוא קולה הסל, לצאת כמעט מיד בחמישים, כשהוא מרגיש שהוא עשה את המיטב ההגנתי שלו. קבל עוד נתון שוויוני בין הקבוצות לאור התוצאה. שתי הקבוצות, כל אחת ביצעה 21 עבירות בדיוק. שזה הרבה דרך אגב. הרבה מאוד. בשביל עוד 6 דקות ורבע לשחק. 24, 23 ומשהו דקות. 33, כן. זה מעל הממוצע, נגיד, ביורוליג, שקבוצות עושות במשחק שלו. מיינסי מחטיא מקו העונשין. אחת משלוש הערב מן הטווח הזה. 2-4. 2 זה ההפרש. ירושלמי, קטן. בידי סמית. שש נקודות מאותן שתי שלשות של תחילה, של השתי דקות הראשונות במשחק. חמישה אסיסטים, זה יש לו. קורנליוס מניע עכשיו לרנדולף, תולש מוקדם, משאיר את זה לוויליאמס, מעדיף את סמית. עם ההטעיה, קריס ג'ונסון מהפינה, אין לו. יקס, יאללה כדור חוזר. הולכים לווייטד. הונקינס מנסה במעבר, אבל נתקל בחומה אדומה. נעדיף בכל זאת את הפוסט-אפ. והולך לקו העונשין. פסק זמן קנצוריס. ננסה להשוות את התוצאה כשיעזור מפסק הזמן ראול הונקינס. אנחנו פסק זמן ירושלים. משחקי שמינית הגמר, כל האימפריות וכל הכוכבים מגיעים לשלבי ההכרעה. מחר, הבלנקוס מגיעים ללייפציג ואלופת אירופה מתארחת בקופנהגן. וברביעי, לאציו מול ביירן. והכוכבים של פריז פוגשים את ריאל סוסיידד. שמינית גמר ליגת האלופות, מחר וברביעי. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. אדלסון, הוא יקום היום בשלוש בלילה לראות את המשחק של דאלאס מול וושינגטון? בוודאי. בוודאי, מי לא יקום? הרי היינו אתמול ערים באמצע הלילה, ראינו סופרבול. כמו שאמר לי פעם אחד הבעלים של קבוצות הכדורגל, אם לך כל משחק היה עולה כמו לי, גם אתה היית עולה לראות. יפה. הונקינס, עד עכשיו ניקם העונשין עובד יפה. חמש נקוד, חמש משש נטווח הזה. כל הנקודות של הבחור הזה עד עכשיו הושגו מקו העונשין. מחוץ לקשת 0 מ-2, מהשדה 0 מ-5, אבל מהקו עובד יפה גם עכשיו. אנחנו איתך שני, מה את שומעת מהספסל של? של צוריס. צוריס, כן. כן, צוריס, זה אומר לשחקנים שלו, תשימו לב שנס ציונה יתחילו להפעיל לנו לחץ בהגנה, תשחקו בשליטה, והכי חשוב, תשמרו על הכדור. אנחנו רוצים להניע את הכדור ולנסות להביא את הזריקות שלנו מחצי מרחק בצורה יעילה.
תודה, מהון להון, שוויון, 58. חמש דקות בחג, זה אומר בראש ובראשונה ליבי רנדול. סמית בינתיים מקפיץ שני שליש מההתקפה הזאת וכלום לא קורה. עכשיו הולכים פנימה בסוף שעון לג'קורי וויליאמס על קינג, נותן לו גוף קינג, וויליאמס, פאפ קטן. עוד פעם, לא מביאים עזרה, קינג ידע שבסוף וויליאמס מסתובב שמאלה. עשה הכל בשביל למנוע את זה, הוא לא יכול לעשות את זה פיזית וצריך להביא לו עזרה. מיסטר יעילות, 18 נקודות, אתם רואים למטה בתחתית המסך, 8-13 מהשדה. הולקינס, אפרופו מהשדה, אין לו היום שום דבר. ינסי נותן את זה לווייט-הד. שוב מיינסי, ושוב שוויון 60. 4-4-4 לסיום, המותחן הזה המתהווה. מתחילים מחדש. ג'ונסון. שני הדקות כידוע שספידי ספיד מתחיל לקלוע. שתי זריקות עונשין תהיינה כאן, וליבי רנדולף, ווייטד עם עבירה מ-NC. לא, ווייטד, עבירה רביעית גם שלו. יש כאן ארבעה שחקנים בנס ציונה עם ארבע, כשסגב עם שלוש. מה החשמל בלוח תוצאות מהנורות של התקושה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. נבחרת ה-SUV של ג'נסיס, באירוע מחירות מיוחד. יש! פעם ישראל עובר. לאלקטה אינברטל. אינברטל! ביטוח רכב, זה הכי בקטנה. פשוט תשבו בוובי, ובשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי. קו העונשין, 2-2 בינתיים. 2 וההפרש לטובת ירושלים. במאמר השיר של החבר'ה מניקוי ראש, ורק ירושלים, 0-2. יודע לקבל כדור בלבן. עבירה על מיינסי. תגיד, כמה פעמים אמרתי זו מילה עבירה על? יותר מדי. למעלה מ-40 ויותר מדי. 45 פעמים, ליתר דיוק. 45 פעמים. סיטות הרעש! שני התקנה אותנו על 4,000 צופים כאן בארנה, שמנסים להפריע רובם ככולם למיינסי, שלא כל כך תזיז לו לדייק בזריקה הראשונה. עוד אחת ג'רום מיינסי. וגם הוא שהיה במחצית ראשונה אנמית, מגיע לדאבל פיגר, 10 נקודות ותשעה ריבאונדים. היה משחק אחד כל העונה שמיינסי לא היה בדאבל פיגר, לא היום. לא, לא. או, וריבאונד אחד לדאבל דאבל, זהו ספידי סמית, אמרת שצריך להתחיל לקלוע. הוא לא יזרוק, הוא לא יקלע. קורנליוס זורק, קורנליוס זורק. יפה מאוד. נראה תחסי משתגע, זאת שלושה שלא הייתה בתכנון. של הפועל ירושלים ב-33%. הולקינס רוצה להחזיר! מחזיר! קיבל שם חסימה יפה, עשה ריסקרין מסביב לחתיכת בלוק שבנה לו שם מיינסי. מחזיר הולקינס על שדה ראשון שלו, ושוב אנחנו בשוויון. הנה ספידי סמית מול קינג. ג'ונסון רוצה בפוסט, לוקח את מיינסי, אבל לא מספיק חזק בשביל לדחוף אותו פנימה, ינסה שוב, פייד אווי, קצר! ריבאונד! רנדול זורק את הכדור על ווייטד בצוק הסיטואציה. או משהו כזה. ספר של ברנר על צוק הסיטואציה. ספידי סמית. ג'ונסון חותך, אבל מיינסי שם. ג'ונסון מתעקש.
5, וזאת עבירה חמישית של ג'רום מיינסי, אז דאבל דאבל לא יהיה לו, משחק בינוני פלוס יש לו, אבל הקבוצה שלו תצטרך להסתדר בלעדיו בשלוש הדקות ורבע שנותרו. שתי זריקות, קריס ג'ונסון הערב אחת משתיים מן הטווח הזה. עונתי אמרנו, קלה עונשין טוב, אבל למאני טיים חוקים משלו, ואנחנו מתקרבים כבר למאני טיים. מיד אחרינו, מיד אנחנו ככה מקיפים בעיגול. מהדורת הבוקר של חדשות הספורט. כן, מהדורת חדשות הספורט, יש מלא ספורט, יש אנסטסיה גרובנקו, יש כדורגל, יש כדורסל, ויש פוטבול. כל זה במהדורה. כל זה אחרינו. אחת משתיים לקריס ג'ונסון. זה מספיק עדיין להפריד בין הקבוצות, נקודה לאדומים. אולקינס, בן משה. משאיר לאולקינס. סוף שעון עכשיו, ארבע לזרוק. אולקינס נדחף, ג'ונסון לוקח, סמית רץ קדימה, יש לו את וויליאמס לידו ויש לו את ליבי רנדון. אבל הגיבור של המהלך זה ג'קורי וויליאמס. עזרה פנטסטית שלו, עם טיימינג נהדר על אולקינס, זה מה שעצר את ההתקפה של נסיון. שלוש הפרש ירושלים, הקהל שלה מתעורר, נעמד עכשיו על הרגליים, רוצה עצירה, רוצה לא להתברבר ולהסתבך. תראה את וויליאמס, איזה הלטר ריקאבר. וויילטט, מקילומטר, קצר, הריבון של אולקינס. מגיע רנדולף וחוטף. חוטף. והנה ג'ונסון. מרגיע. נקודות פה של הפועל ירושלים ניתנו לה הרבה מרווח במשחק שכזה. יש כאן שתי נקודות ויש כאן הליכה לקו. ג'קורי וויליאמס עם הריחוף. פתאום כאילו כל הקבוצה הזאת מתעוררת. פתאום רנדולף נותן הגנה מטורפת על הפרקט וג'קורי וויליאמס, האמת, היה כאן כל המשחק. 20 נקודות. ג'קורי וויליאמס, ואנחנו קופצים לרגע לאולפן חדשות הספורט, אליי שרון פרי, אהלן שרון. היי חברים, ערב טוב, הלילה. בחדשות הספורט המהדורה המרכזית, אנסטסיה גורבנקו ממשיכה לפרוץ גבולות. הערב היא עשתה את זה באליפות העולם בשחייה בדוחה. בכדורגל, דרמה גדולה ומהפך מפתיע בסמי אופר, ולפועל פתח תקווה כבר יש מאמן חדש, למי שישן בלילה נהיה עם כל מה שקרה בסופרבול וקרה המון, וכמובן שנסכם גם את מה שקרה הערב בארנה בירושלים. מתחילים מיד בסיום המשחק. תודה, תודה שרון. נצטרף גם נצטרף למהדורה. חמש הפרש, הפועל ירושלים. אני לא חושב שהיא הובילה בהפרש כזה מתחילת המשחק. אבל זה קורה לה בטיימינג טוב. חסין צריך למצוא דרך לרווח את ההתקפה שלו. תראה את ירושלים, תראה כמה איזה קיר אדום נבנה שם פעם אחרי פעם. והדרך לרווח זה לשים, לעשות איזשהו תרגיל שמשחרר את קינג. לג'ורג' קינג, ירושלים תהיה חייבת לצאת, וזה אולי יפתח את ההגנה שלה, בין אם זה לזריקה שלו, ובין אם זה לחדירה של מישהו אחר. הולך להשלים אולי מהלך של שלוש נקודות בהתקפה האחרונה, ג'קורי וויליאמס, 20 נקודות על 8 ריבאונדים ב-27 דקות. כן, צוריס מחבק את זה בחום, היה מוצא נקודה מן הקו עכשיו. בכל מקרה, שני פוזיישנים הבדל בין הקבוצות. וויליאמס, מוגדול, מוגדול. שש הפרש. בוא נראה ממה נס ציונה עשויה, יש לה שתי דקות, להתקבק מעכשיו. וויילטט. כדור הולך לבן משה, ג'ונסון מציק לו. לדעתי ירושלים. אני במקום קנצוריס לוקח על זה צ'אלנג'. הייתה פה התלבטות של מנהיים. אבל מה אכפת לקנצוריס לקחת על זה צ'אלנג'? הוא כבר לקח צ'אלנג' אחד. אבל יש לו שניים, ואנחנו... לקח כבר אחד. שניים זה ביורוליג, לא? שבע שניות, לסוף ההתקפה, וויילטט, לא יודע אם הוא מעודכן. ארבע שניות, וויילטט, צריך לצרוך. שתי שניות, וויילטט.
מרים את השלשה, חוץ. ריבאונד ביטי סמית, ועכשיו אם יהיו פה נקודות באדום, זה כבר יקשה משמעותית על נס ציונה לחזור לעניינים. הזמן, דקה 25 לסיום, רנדולף לסמית. רנדולף רוצה חזרה, עכשיו הכדור אצלו, מול... אכלו את רוב השעון. סגב, לא יכול לזרוק רנדולף. סמית סוחט עבירה חמישית של וייטהד. והוא הולך לשתי זריקות. חמישית של וייטהד. מדייק בראשונה ספידי סמית. חייב את השנייה בשביל שלושה פוזיישנים הבדל בין הקבוצות. בלי שנרגיש, ספידי סמית, 9 אסיסטים. עכשיו כבר 7, סליחה. אז הוא נשאר עצמו להחתיק, כן. אבל 7 צריך להספיק. לירושלים, נס ציונה צריכה דברים מהר ובמדויק. אין לה את המדויק. וויליאמס לא עושה שום דבר בשביל להניע את ההגנה. שתי התקפות של שחקן אחד. דקה אחרונה, ירושלים עוד יכולה לנצח במשחק הזה בדו ספרתי. מי היה מאמין? רנדולף כמעט בורח לו. הגיע עד הטבעת, ושוב פעם השהייה באוויר הזאת. שווה לו שתי נקודות, ואמרתי יכולה לנצח בדו ספרתי. רנדולף יכול לשים אותה בדו ספרתי. נס ציונה על 23 נקודות במחצית השנייה. באמת. אדלסון מבסוט. עוד פעם, ההגנה המאוד משופרת של ירושלים זה נכון, אבל זה גם נס ציונה שמשהו בין הנפילה מהרגליים לעבירות, להיעדר רעיונות, איך היא פותרת את זה, לאורך כל המחצית לא הצליחה לפתח שום דבר. ירושלים של מחציות שניות הגנה, זה משהו אחר לגמרי. והקהל שר שירים לקראת יום שישי. שבו היכולת הזו מאוד לא תספיק לירושלים, זה ברור. רבי תל אביב יתדרך פה שידור ישיר שלנו החל מהשעה אחת בשישי בצהריים, והנה לוינסון עם הפולו הזה, עם השתיים, עם ההליכה לקו. קצת too little too late. אז זה לא רק ההגנה של ירושלים מחציות שניות, זה ההגנה של ירושלים באופן כללי, זאת אומרת ה-DNA הצ'יקית שנשאר, להחזיק קבוצות על מתחת ל-70 או סביב ה-70, אתה מבטיח לך באחוז מאוד גבוה שגם תנצח, וזה יקרה לקצוריס בעוד חצי דקה. אבל הנטייה המשונה הזאת באמת לרדת לכל מחצית במינוס, אתה יודע, אתה תגיע נגד קבוצות שיודעות להחזיק את הרוב כמו מכבי תל אביב, החיים יהיו יותר קשים. כן. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. אם זה הסטייל שלך, זאת הוודקה שלך. Legend of Kremlin. Create your own legend. MG for joy. MG for drivers. הטוטו למען הספורט בישראל. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'אודלק. שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. אהורה סיטי חדרה, דירות 4-5 חדרים ודירות גן. הבנייה בעיצומה, אהורה, מחדשים את ישראל. מהפכת המחירים של עלם. עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות. עלם. חצי דקה וקצת, זה מה שנשאר לסיום. הפועל ירושלים, כדור ביד ושבע הפרש. עושה את זה הערב בלי זאק הנקינס. ותתחיל להתכונן, החל ממחר, לקלאסיקו. מול מכבי תל אביב, אמר אחרי המשחק בטנריפה קנצוריס, השחקנים שלו בחדר הלבשה, יש לנו 3 משחקים עכשיו באיזה שבוע, אנחנו רוצים לנצח את כולם, אז כולם כבר לא ינצחו, אבל פחות ניצחון אחד יש לו בכיס, או יהיה לו
בעוד חצי דקה, ניצחון על ירושלים, על מכבי תל אביב. אני מניח ישכיח את ההפסד מול הפועל חיפה. אבל זה יקרה עוד 4 ימים. עכשיו, בפסק הזמן, תרצה ירושלים לסגור סיפור עם עוד נקודות, אולי מן הקו. ירושלים מכניסה את אקרמן ויאנקוביץ'. בין היתר כי שלושה שחקנים, כן, שלושה שחקנים יצאו בחמש עבירות, זה לא משהו שאנחנו רואים. מצד שני, כנסו את זוסמן, שהוא הכלי האידיאלי בשביל לשבור לחץ, גם גבוה, גם יכול לכדרר. ולשאלה שלא שאלת, כמה עבירות נשרקו במשחק הזה בינתיים? עברנו את החמישים. 51. תראו את המספרים האלה. צריך להבין, גם השופטים צריכים להבין, קשה ליהנות ככה מהמשחק. אנחנו מדברים פה על כמעט עבירה וחצי לדקה של משחק, שזה המון. כל שלוש, ארבע התקפות יש פה איזשהו פאול. שניות אחרונות, עוד עשר כאלה, ינקוביץ' מול קריס ג'ונסון, ששומר גם כשהוא יודע שהקבוצה שלו מנצחה את המשחק הזה ולא רוצה לאפשר פה נקודות, אבל הנה, בכל זאת נקודות של... של מי זה? אבולוף, בכל מקרה. יש לנו את הציון, הפועל ירושלים 76, עירוני נס ציונה 70, זה הלך קשה, זה לא היה פשוט, אבל זה היה בסופו של דבר הגנתי בזכות מחצית שנייה שכזו, ועם קצת יותר ריכוז לחבר'ה באדום. סימנה שאלה לשתי הקבוצות, סימן שאלה לירושלים לגבי ניהול המשחק שלה, בטח גם כשספיד סמית לא משחק כמו שהיה בחיפה, אבל גם כשספיד סמית לא מרוכז כמו שהיה היום. ונס ציונה, ההחלטות שלה שהיו כל כך טובות ברבע הראשון, הלכו ונעלמו ככל שהמשחק הזה התקדם.